ערב טוב, העונג שלי הלילה להיות איתכם כאן בצהלה בתל אביב. תודה לאופר ולמוטי ולשאר העוזרים בארגון. ולאודי. תמיד אני שוכח מישהו, חייב להיות. אני בדיוק מסיים מסע יחסית הפעם יותר קצר מתמיד, שהייתי פה שבועיים בארץ בדרשות וסמינרים. ומחר בבוקר אני טס חזרה לניו יורק, אבל בעזרת השם אני אחזור עוד חודש, אם המצב יאפשר, אתם יודעים, אי אפשר לדעת מה יהיה בעוד יום. אני אפילו לא יודע אם יעלו אותי לטיסה, כל רגע דברים משתנים, נראה. השם יעזור. טוב, אני לא יודע בדיוק איזה סוג של קהל יש, אז ככה אני אנסה לנחש. אתם יודעים, אנחנו נמצאים היום במערבולת רצינית בעולם, מכל הבחינות. לא רק פוליטית, לא רק מדינית, מבחינה רוחנית גם. כמעט כל אדם שאני מכיר בכל מקום בעולם, ואני מטייל הרבה בעולם, כולם מבולבלים. אפילו אלה שנקראים דתיים או חרדים, כולם מבולבלים. יש בלבול נורא בעולם היום. אי ודאות, אי הבנה. אתה לא יודע כבר מה לצפות. והשאלה שאנחנו שואלים עכשיו, איך הגיע העולם לכזה מצב? היום התפרסמה מודעה בעיתונים כאן, שמנהל בית ספר ברמת השרון הודיע השבוע שכמעט ואין ילד אחד בבית הספר שהוא לא מסומם. חלקם באופיוד, אופיוד זה הירואין וכדורי שינה וסמים קשים, וחלקם גרס, על גרס, כך אומרים, כבר מתנחמים. זה סמים קלים. קלים, אבל מוחקים את תאי הזיכרון במוח. והורסים את היציבות של האדם. האדם הוא לא נברא כדי לצרוך את האוכל הלא נכון, למשל. אם תכניס במכונית מרצדס של, אני יודע מה, $200,000, דלק מטוסים. זה דלק הרבה יותר טוב מהדלק שמוכרים פה בתחנות, דלק סילוני. אז אם המכונית נוסעת מ-0 ל-100 ב-5 שניות, אז עכשיו יהיה 3 שניות. דלק רציני מאוד. אבל בעוד חודש המנוע של המרצדס הלך וזה $50,000. מה קרה? נראה לרגע שהעניינים עבדו יותר טוב. אבל הנזק הוא בלתי הפיך. ברגע שבן אדם מחדיר לגוף שלו דברים שהוא לא נועד לצרוך, יש לזה השלכות, אין חוכמות. יש בורא, יש עולם, יש יצירה שזה האדם, ויש לאדם את האוכלים שהוא צריך לצרוך, ויטמינים, כמובן שסיגריות וגרס וכדורי שינה וכל מיני דברים אחרים, זה לא חלק מהתפריט. ככל שאדם יצרוך אותם יותר, הוא ישלם בסוף את המחיר, אין פה חוכמות. שלא לדבר על ההתמכרות כבר, שזה כבר בן אדם מאבד שליטה. זהו, הוא נהיה שבוי של חומר. זה משתלט לו על החיים, הורס לו את החיים. מה שיותר מטריד בכתבה, שבהתחלה חשבתי לעצמי, אולי זה כמו באמריקה, במקומות של העשירים, יש יותר מסוממים. יש להם את הכסף. אז הם איך אומרים, one have fun, כמו שאומרים באמריקה. אבל אחר כך כתוב בהמשך הכתבה שזה המצב בכל רחבי הארץ. יש בתי ספר יותר ויש פחות, זאת אומרת יש כאן מגפת סמים. בארצות הברית פרסמו שמתו בשנה האחרונה מעל 100,000 איש מסמים. סתם, אנשים שהלכו סתם. זה לא שמאה אלף רק משתמשים, מיליונים משתמשים. 100,000 השנה מתו, זה מה שרק רשום. כמובן שיש הרבה אנשים שלא מגלים ממה נפטר הילד שלהם או החבר או האח, אז כמובן שזה הרבה יותר. בקיצור רבותיי, שאנחנו מדברים עכשיו עם אדם אדם, יהודים, גויים, דתיים, לא דתיים, אף אחד לא יודע מה הוא עושה פה, אף אחד לא יודע מה תכלית החיים. אתה מדבר עם אנשים, אין להם מושג. יש כאן רדיפה תמידית אחרי הממון, ושמשיגים את הממון, כמה שיותר משיגים אותו יותר, מרגישים יותר ריקנות. יש ריקנות.
אז אומרים, רגע, אני פעם שאלתי באחד הדרשות, מה יותר גרוע, להיות עשיר אומלל או עני אומלל? זה נראה שאלה שטותית, אבל היא עמוקה מאוד. אם היית צריך לבחור עכשיו, נגיד שאתה בתחילת דרכך, אתה בן 18, 21, בוא נגיד, אתה עומד להתחיל את הקריירה שלך, לא יודע, ללכת לעסקים, לעבודה, לא יודע מה, ויש לך שתי כפתורים. אומרים לך, בשני המקרים אתה גומר כאומלל. אבל איזה אומלל אתה מוכן להיות? אומלל עשיר או אומלל עני? מה כולם היו בוחרים? אומלל עשיר. לפחות אין לי את הכאב ראש של הפרנסה, של החשבונות, של התשלומים. כל מה שאני רוצה, אני צ'יק צ'ק קונה, ואין לי, לא צריך להיות מוטרד מזה. אבל איזה אחד חכם אמר, אני הייתי מעדיף להיות אומלל עני. שאלתי אותו למה, הוא מבריק. למד איך קוראים לאוניברסיטה, MIT, של הגאונים באמריקה. אומר לי, אני אגיד לך למה, הוא צדק 100%. הוא אמר לי, כל עוד אתה עני, יש לך תמיד את האשליה הזאת שיום אחד אתה תהיה עשיר, וזה יגאל אותך מהאיסורים ומהאומללות. סוף סוף תהיה שמח, תקנה לך דברים, תגור בווילה יפה, יהיה לך מכוניות כמה, תטוס בביזנס קלאס, יהיה לך אישה יפה בגלל שאולי היא אוהבת גם זה שיש לך מעמד והצלחה, זאת אומרת, זה ישרת אותך, יביא לך עושר. אבל מה יקרה שבסוף האשליה הזאת תתנפץ לך בפנים, ואז תראה שאתה יותר אומלל ממה שהיית כשהיית נער, אז כבר אין לך למה לחיות. אז לכן אלה מהוליווד וכל מיני מפורסמים וכוכבי רוק מתאבדים, או שמתמכרים לסמים, כי כבר זהו, מפה אין לאן לברוח. או כדורי שינה, או הרואין, או קוקאין, או כל מיני כדורים שמרורמים את המצב רוח, או התאבדות. זה מציאות שמיליונים ככה הורגים את עצמם. כל אחד שואל, מה היה חסר לו? לא היה לו כלום. כל מה שהיה לו זה גוש אחד של רקנות, כסף לא מביא עושר. שאלו פה את ביל גייטס, לפני 10 שנים הוא היה פה בארץ, ראיינה אותה אחת המנחות בטלוויזיה, היא אמרה לו, מיסטר גייטס, you are the right person to ask this question. אתה האדם המתאים לשאול אותו את השאלה הזאת. האם כסף מביא עושר? מי שמכן זכה לראות את הרעיון הזה, זה לא רק מה הוא ענה, זה באיזה תקיפות הוא ענה. השתנו לו הפרצוף, עד אז הוא היה מחייך, הוא נהיה רציני, אומר, absolutely not. חד משמעית לא מביא שום עושר, מביא נוחיות, אבל לא מביא עושר. ולכן, אני אשאיר לילדים שלי 10 מיליון דולר בלבד לכל אחד מהם. אני חושב שיש לו 2 ילדים. 10 מיליון של גיל גייט, זה כמו שאתה תשאיר לילד שלך 20 ש"ח. אתה מבין? תחשוב. אדם עכשיו חי, אני יודע מה, בשכונת פאר, בברלי הילס, משאיר לילד שלו סכום שהוא לא יכול לקנות בית שם אפילו, וישאיר לכל העולם 100 מיליארד דולר. הילדים האלה יצאו מדעתם. מה זה, איך הוא עשה לנו כזה דבר? למה הוא רוצה להגיד, אם הוא ישאיר או לא, זה איך אומרים, אני לא כל כך משוכנע שהוא באמת זה מה שהוא יעשה, אבל הוא רצה להעביר נקודה. מה הנקודה? זה לא מביא שום עושר. ורבים ניסו, ודרך אגב שלמה המלך, שהוא היה החכם שבאדם, הוא כותב, היה לי הכל, ניסיתי הכל, היה לי כסף, היה לי בתים, היה לי חוכמה, היה לי נשים, היה לי כוח, הייתה לי מלוכה. אין דבר שהיה בעולם ולא השגתי. אין אדם בעולם שהשיג הצלחה כמו שלי באף תחום. ואני אומר לכם, רבותיי, בתור אחד שהיה לו הכל וטעם מהכל והתברך בהכל, ואני חותם, כל זה לא שווה כלום. סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אז השאלה היא, צוואה סופית, הכל שטויות, אבל אבלים, הכל אבל, אמר קהלת. למה קראו לו קהלת? כי הוא היה מקהיל בכל מקום שהוא הולך קהילות גדולות. שעוד לא היה פייסבוק ו...
פליירים וקבוצות וואטסאפ, רק היו שומעים, המלך שלמה ידבר, 10,000 רצים מיד. יש כאלה אנשים, מושכים קהל. אז קראו לו קהלת. אז הוא אמר, סוף דבר הכל נשמע, בסופו של דבר, שורה תחתונה, את האלוקים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. לא אמר זה רוב האדם, זה עיקר האדם. כל מילה מדודה אצל החכמים, אתם יודעים, זה לא עיתונאי שהיום מתעורר על רגל ימין, מחר על רגל שמאל, והוא משנה את הסגנון דיבור. שפת החכמים מדודה כחוט השערה בישיבות, יושבים לפעמים ימים ולילות לדון למה פה הרמב״ם כתב ככה ופה הוא הוסיף וו. ימים מתווכחים על זה, כי החכמים האלה הם היו במדרגות שאתם לא רגילים ולא חלמתם ולא שמעתם. שלא לרגע חלילה תנסו להשוות אותם לכל מיני אקדמיים בעולם או איזה, כי זה ממש בדיחה. זה המוח של הרמב״ם, 50,000 אקדמיים לא יגיעו לרמה של הרמב״ם לבד, מי שהוא היה. והגאון מווילנה היה סך הכל לפני 250 שנה, הוא כתב את כל התורה ברוורס, 304,805 אותיות, הכל מהזיכרון, ברוורס. יש אנשים היום בעולם, היום, בדור כזה רדוד, שאם תכניס סיכה בכל גמרא, גמרות הן אבות מאוד, יש שם מיליוני מילים בכל כרך, מיליונים של מילים עם המפרשים. אם אתה תכניס סיכה לאורך כל הדפים, הם יאמרו לך לפני שמדפדפים באיזה מילה זה יפגע בדף הבא. עד כדי כך גאונים. בדור הזה יש. עכשיו תכפיל פי אלף מי היה הרמב״ם ותבין על איזה חכמים מדובר. ואת הרמב״ם תכפיל פי אלף כדי להבין מי היה שלמה המלך. מובן? אז כל עוד כאן היא עומק אינסופי. ואומר לך שלמה, את האלוקים יירא. למה הוא לא אמר את האלוקים אהוב? כולם היום, אנחנו בדור של אהבה. Make love, no war, no? איך, כן? אז כולם היום מדברים על אהבה, אהבה, דרכי הדרכי נועם, עד שבא איזה דרשן שמדבר חזק, מסתייגים, קיצוני, תקיף, קשוח, מפחיד. אתם מכירים כל הביטויים, כן? אז למה שלמה לא אמר את האלוקים אהוב ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. מה, לא עדיף לדבר בלשון חיובית? למה צריך לפחד מאלוקים? את האלוקים יירא ואת מצוותיו שמור. עכשיו אתם יודעים, בתורה הקדוש ברוך הוא מופיע בכמה וריאציות. כמו שהקוביד יש לו כמה שמות, דלתא, אומיקרון, זה, כל פעם ממציאים שם חדש. בתורה לקדוש ברוך הוא יש כמה שמות, פעם מופיע יוד קי וו קי, פעם אלוקים, פעם שין דלת ויוד. יש לו הרבה שמות שאנשים לא יודעים, למשל שלום, זה אחד השמות שלו, דני, דלת נון יוד, זה אחד השמות שלו, יש המון שמות, כל שם, אהיה, כן, כל שם מסמל למשהו ייחודי שאין בשמות האחרים. אז שלמה לא אמר את השם יראה, אמר את האלוקים יראה. מה ההבדל? אלוקים זה מידת הדין. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, חז"ל מסבירים, בפתיחת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדין. מידת הדין קשוחה, מתוחה, ללא פשרות. אין מידת הרחמים. בראשית ברא אלוקים, כל הפעמים הראשונות בתורה, אלוקים, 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 אלוקים. אחר כך נכנס שם הרחמים. הגמרא אומרת, אנשים לא רוצים לעמוד במשימה. יותר מדי קשה להם. מתחילים להתלונן. זה יותר מדי קשה, קשוח. ראה הקדוש ברוך הוא שאנשים, מה שנקרא בשפתנו, לוזרים. הכניס את ממד הרחמים, אבל הגמרא אומרת, אבל עם הצדיקים הוא עדיין מדקדק כחוט השערה. אז מיד נשאל, אם ככה לא משתלם להיות צדיק, עדיף להיות דתילוני. רגל בישיבה, רגל בחוף הים. ככה אלוקים ידון אותי במידת הרחמים. מה אני צריך להיות צדיק גדול, כל דבר קטן מידת הדין? אבל זה כמובן מחשבה של שוטים,
כי אם שואלים אותך מה אתה מעדיף להיות בצבא, שכמיסט או טייס קרב, מפקד טייסת, כל חייל נורמלי יגיד אני מעדיף להיות מפקד טייסת. לא מעדיף למכור ופלים ובייגלה ולהכין טוסטים, מלצר להיות, לנקות טפחים שם. מעדיף להיות מישהו בחוד החנית שהמדינה תלויה על כתפיו. איך אומרים? שלא לדבר על ההצלחה שזה יביא לי פה באזרחות, הרי טייס זה חצי אלוקים פה. אני אסתובב פה עם הכנפי טייס וכולם הסתכלו, במיוחד אם אתה איזה גבוה ונאה, כמו בסרטים, כן? מה יצא לי מזה להיות שקמיסט או נהג? כאלה יש אלפים, זה לא מיוחד. זה כך דרכם של בני האדם. אז יאמרו לו לאותו טייס, לאותו אחד שרוצה להיות טייס, אבל אתה יודע, אם טייס טעות הכי קטנה, מחמירים איתו הרבה יותר. אם אחד עשה את הטוס קצת צרוף, זה לא מזיז לצבא כל כך. אבל אם טייס עשה איזו טעות רצינית, או שהוריד פצצה במקום שאסור היה להיות, יכולים להשעות אותו, יכולים להכניס אותו למאסר גם, זה חמור מאוד. והתפרסם גם, יהיה לו הרבה אויבים. אף על פי כן רוצה להיות טייס, עם כל ההשלכות שבדבר. אדם צריך לשאוף להיות צדיק, להיות מושלם, להיות האדם השלם. ואדרבה, כבוד גדול הוא לי, שבורא עולם מצפה ממני הרבה יותר מהאנשים הרדודים. שבכל פעם שאני סוטה וטועה, או שעושה משהו במזיד, הוא מכניס לי סתירה, ומחזיר אותי חזרה לדרך הישר. זה לא עונש, זה כבוד גדול הוא לי זה. למשל, פעם אמר החכם בן ציון אבא שאול, שהיה גדול החכמים בדורנו, גם מקובל הכי גדול, גאון הגאונים, מוח שלא נראה כדוגמתו, העיניים שלו כל הזמן היו מתרוצצות, הוא היה יכול בחמש דקות, שהיו שואלים אותו שאלה מסובכת, לעבור על כל הדפים בשס, בגמרא, בתלמוד, שזה לנו היה לוקח אולי לפחות מינימום, אם אנחנו חכמים, חמש שנים. הוא היה מוריד את הראש על השולחן, חמש דקות של ריכוז, עובר על כל הסוגיות בגמרא, מחבר את כולם ומוציא הלכה למעשה של חיים ומוות. תעשה את הניתוח, והכל יהיה בסדר. אבל הרופאים אמרו שזה מסוכן, אני אהיה משותק. אין לך מה לדאוג, תעשה ויהיה בסדר. שאלו אותו, מה, אתה פוסק מרוח הקודש? מה אתה רואה, נבואות? איך אתה לא פוחד? מה, הרי זה חיים של בן אדם פה. אמר, חס וחלילה, מה פתאום רוח הקודש? אני עובר על כל הסוגיות, שוקל את כל הבעד ונגד, ומוציא פסק הלכה. בן אדם ענק. אז פעם הוא דיבר, לפני בערך 30 שנה, הוא דיבר כמובן בישיבת פורת יוסף, הרב בן ציון, אבא שאול. הוא היה לומד עם הרב עובדיה יוסף בילדותם חברותה בישיבת פורת יוסף. הרב שלהם היה גדול החכמים הספרדים, הרב עזרא עטיה, ראש הישיבה. זה עוד לפני קום המדינה. והוא פעם אחת דיבר כמובן לקהל חרדי, לבני תורה, לישיבות. אז הוא אמר, החרדים חושבים שכל הצרות של עם ישראל זה בגלל החילונים. החילונים לא מעניין אותם התורה, לא שומרים מצוות רובם, לא שומרים שבת, לא כל כך מקפידים בכשרות, רובם. התורה זה לא משהו מיוחד בשבילם, הם לא חיים לפי אורח החיים של הדת. ובגלל זה התורה אומרת שמי שמתעלם מבורא עולם ומורד בו ועושה דברים הפוך ממנו, יישא בתוצאות, ובגלל זה כולנו פה בסירה אחת, והאונייה טובעת, והם אשמים, הם מביאים עלינו את הצרה הזאת. אנחנו בני תורה, לומדים, עושים חסד, עושים צדקה, נלחמים ביצר הרע, מתקנים את המידות, מתפללים שלוש פעמים ביום, עושים הרבה דברים שהם לא עושים, אז הם אשמים. אמר להם בדיוק ההפך. כמעט כל הצרות זה הכל בגלל החרדים. אז אמרו לו, כבוד הרב, לא חלילה קצת נסחף הרב, מה החרדים, הכל בשביל השמתם? אמר, ודאי. כי ממי הקדוש ברוך הוא מצפה להיות צדיק? מאחד שנולד בקיבוץ והכילו אותו שפנים וחלב ובשר וחמץ בפסח ולימדו אותו שהוא בא מהקופים, ותיאוריית האבולוציה של דרווין והמפץ וכל מיני צירופי מקרים, ואחר כך הוא הלך לאוניברסיטה של כופרים והכניסו בו מלא כפירה ושנאה לדת, והיום הוא בן 25 והוא חי כמו
גוי גמור, שום מצווה, אפילו מזוזות הוא מסרב לשים. נולד לו ילד, מסרב לעשות לו ברית מילה. אומר, אני לא מאמין, אין אצלי רגל פה, רגל שם. אני, בשבילי הדת זה כלום, זה חתכת מפית, נייר, שום דבר. לא יקום בשביל ספר תורה, לא ינשק אותו, לא ישים כיפה בבית הכנסת, לא יעשה ברית מילה, לא יתחנחן לאף רב. כולם בשבילי אבק ברוח. ולעומת זאת יש את המסורתי, איך אתה מדבר? מה, בסור, אנחנו יהודים, מה קרה לך? מה, עד כדי כך הידרדרת? מה קרה לך? סבא שלך היה רב? סבא שלי היה טמבל. אני לא רוצה להיות מטומטם כמו. אני, זאת האמת שלי. אני חי על פיה, אני לא צבוע. מי יותר גרוע? אחד שעושה רבע, מבין שיש בורא לעולם, מנשק מזוזה, עושה ברית מילה לבן שלו, לא אוכל חמץ בפסח, עושה קידוש בשבת, מנסה לתרום לישיבות ולבתי כנסת, ומכבד את הדת, או אחד הראשון שמנעץ ומגדף ושונא אל תזכיר לי מילה על זה. מי יותר גרוע? בשמיעה הראשונה, המסורתי פחות גרוע, הוא עושה רבע. עדיף רבע מאשר כלום. אבל במחשבה מעמיקה, הוא הרבה יותר גרוע. כי מי שמבין שיש לו אבא, ומבין שהאבא הזה ביקש ממנו רשימה של בקשות, והוא מבין שהאבא הזה מחיה אותו, וכל מה שיש לו בא מהאבא הזה, והוא מורד בו ב-75% מהדברים, הרבה יותר גרוע מהילד השני שבכלל לא יודע שיש לו אבא, והוא לא מבין בכלל שכל מה שיש לו אבא שלו נותן לו בסתר. אז מה אתה מצפה? הוא לא מבין, אז הוא מורד. אבל אתה מבין. אתה המסורתי מבין. אז איך אתה מעיז למרוד ב-75% מהדברים בחיים? זו השאלה, מי יותר גרוע? אז אמר להם הרב בן ציון אבא שאול באותו משקל, הם רובם לא יודעים, הם נולדו פה כבר למדינה, באו לכאן קומוניסטים, הקימו כאן מושבים וקיבוצים, עקרו את התורה ועשו ככל שביכולתם שהמדינה הזאת תהפך לפריז וללונדון ולניו יורק. זאת הייתה התוכנית שלהם. האמת היא שבשנת 1880 באו לכאן חרדים אשכנזים מאירופה. יואל משה סלומון, זרח ברנט, יש רשימה שלמה. הגיעו לכאן העלייה הראשונה, 1880. הם הקימו כאן מעל 30 עיירות. פתח תקווה, ראשון לציון, היום זה ערים מסיביות. ראש פינה, כל מיני מקומות, מעל 30, ראיתי פעם את הרשימה. והם הקימו את התשתית של מדינת היהודים. אחרי שכמעט 1900 שנה לא היינו כאן. חזרנו מהגלות, היה כאן הכל ביצות, אנשים מתו כאן ממלאריה. היו כאן ניטושים מטיילים, עוקצים בן אדם, אחרי כמה שעות יש לו חום, קדחת, שחפת, והבן אדם מת. היו כאן ערבים בודדים פה במדינה, כל המדינה כמעט הייתה ביצות. אף נורמלי לא רצה לחיות פה. הייתה כללה על הארץ הזאת, 1900 שנה, כמו שכתוב בתורה, נבואה, ושממו עליה אויביכם, האויבים שלכם שישבו כאן בזמן שאני זורק אתכם מהארץ בגלל העבירות שלכם, ככה כתוב בתורה, הארץ תסרב לגדל אפילו עץ אחד. מרק טוויין, סופר אנטישמי שחי לפני איזה 150 שנה, הוא בא למסע פה בארץ. תסתכלו בספר שלו, ביומן. הוא כותב, עברתי בכל הארץ מדרומה לצפונה, ולא מצאתי עץ אחד בכל הארץ, אפילו עצי צבר וזית שגדלים על צלעים ללא מים. לא מצאתי בארץ, על מה חרון האף של בורא עולם נגד בניו? ככה הוא שואל, בכלל הוא היה אנטישמי גם, אבל הוא היה נוצרי, ונוצרים מאמינים בתורה, גם המוסלמים. היחידים שלא מאמינים בתורה זה יהודים. בכל מקום בעולם שהייתי, כל נוצרי שדיברתי איתו, אף אחד אפילו לא נכנס לשאלות האלה, תוכיח, התורה מבורא עולם, מה אתה מאמין, אני לא מאמין, אין כזה דבר. כולם, ודאי, מה השאלה? You are the chosen people. אתם העם הנבחר, רק מה? אנחנו טוענים שאנחנו קיבלנו את חלק ב'. אבל על חלק א', אין מי שמערער.
כל ערבי, כל מוסלמי, בקוראן שלו כתוב, שיצאנו ממצרים, בורא עולם נתן לנו תורה, והביא אותנו לארץ הקודש, הציל אותנו מפרו, אף ערבי לא מכחיש את זה. להפך, מוחמד קרא לנו עם הספר. הביטוי הזה של היהודים, עם הספר, בא ממוחמד. הוא נתן לנו את השם הזה. אז ממילא, כל הרעיון הזה לצום ולהתפלל, ונשים שהתלבשו בצניעות, ולא לאכול חזיר, ולא לקחת ריבית אחד מהשני, מאיפה הערבים למדו את כל זה? כל מהתורה. הם לא מכחישים, הם רק טוענים, גם מוחמד היה נביא. ואני כבר הוכחתי את זה עשרות פעמים, שהדתות שלהם בחמש דקות ניתנות להוכחה חד משמעית, שהן דתות שקריות, והן לא ניתנו על ידי בורא עולם, יש שם המון המון טעויות אנושיות, בורא עולם לא עושה כאלה טעויות מגוחכות, ולכן אנחנו יודעים שהדתות האלה הן שקריות. אנחנו, לעומת זאת, בדת שלנו לעולם לא תמצא טעות אחת. יש לי סרט שלם, 4 שעות, תורה ומדע, סמינר שלם. שם אני מוכיח מעל לכל צל של ספק, אפילו 0.0001% 1% ספק אין, אחרי שאתה רואה את הסרט הזה. למה? מיד מתברר לך שיש בורא לעולם, והעולם נברא עבור תכלית, והאדם, שזה הדבר הכי חשוב בבריאה, הכל נברא בשבילו, וקיבלנו תורה. נש על כל פעולה ופעולה, ויש חיים אחר המוות, ולאן תלך ייקבע אך ורק על ידי הבחירות שתעשה בחייך. תחי על פי התורה, תורה מלשון הוראה, תרוויח. תתעלם או שתמרוד נגד, תשלם ביוקר. זה כל היהדות, על רגל אחת. רוב האנשים לא האמינו בזה. אחרי שהם צופים בסרט, בסרט אני מראה שם קטעים שאך ורק זה שברת כל העולם והגלקסיות והים והדגים והטבע והחיות, אך ורק הוא יכול היה לדעת את הדברים האלה. אין לאדם את היכולת לדעת, אפילו היום עם הטכנולוגיה של היום, אף אחד לא יכול היה לדעת את זה. למשל, דוגמה אחת על קצה המזלג, יש מעל 2 מיליון סוגי בעלי חיים. מעל 2 מיליון שמכירים, בשמות. והתורה אומרת, יש 4 סוגי בעלי חיים יוצאים מן הכלל. יש הרבה בעלי חיים שהם לא כשרים, אין להם, הם לא מעלות גרה, והם לא מפריסות פרסה ושוסעות שסע בפרסות. אין להם שסע, מפרץ. רוב החיות בעולם הם כאלה, אינם כשרות. זבובים, יתושים, לטאות, כל אלה הם לא כשרות. רוב הדגים בים לא כשרים. יש רשימה של דגים שהם כשרים, ויש רשימה של חיות שהם כשרים, כגון פרות, צבי, כבשים, ג'ירפה. יש חיות שהן כשרות. כדי שהחיה תהיה כשרה, אמנם אף אחד לא אוכל ג'ירפה, כי להשתלט עליה צריכים פלוגה של קומנדו. לכן זה לא מציאותי. אבל לו יצויר שאם אפשר היה להכניע את הג'ירפה ולעשות שחיטה כשרה, היא הייתה כשרה לחלוטין. אז באמת יש חיות שהן כשרות. והחיות האלה, כדי שיהיו כשרות, צריך שיהיה בהם 2 סימנים. א', הן מעלות גרה, ממחזרות את מה שכבר נכנס להם לקיבה, פולטות ובולעות מחדש ולועסות שוב. לכן הן כל הזמן מזיזות את החניכיים. ויש רוב החיות, אין להם לא את זה ולא את זה, ויש רק 4 בכל העולם, שאו שהן מפריסות פרסה או שהן מעלות גרה. אבל לא את שניהם. מי יכול היה לדעת כזה דבר? הרי אין אף אדם בעולם שמכיר את כל הבעלי חיים בעל פה, את המבנה הפנימי, המבנה החיצוני, והוא היה בכל כדור הארץ בו זמנית והשקיף על כל העולם, וגם ידע מה יהיה בעתיד עם כל ההכלאות, ומתחייב רק 4 יש. זאת אומרת, אם יימצא עוד 1 או עוד 2 בעולם באיזשהו מקום, הנה לך טעות בתורה. התורה אמרה יש רק 4, ומצאנו 6. אז כל היהדות מתרסקת ברגע. למה? כי ספר שמתיימר להיות מבורא עולם, ודאי שלא יהיו בו לעולם טעויות אנוש. למשל, אני היה לי עימות מפורסם עם כומר נוצרי, פרופסור לנצרות, 3 שעות, באנגלית, יש לזה תרגום בעברית. אני אמרתי לו, תגיד, ספר שמתיימר להיות בורא עולם, יכול שיהיה בו טעויות? אומר, לא.
לא, בורא עולם לא עושה טעויות של אנשים. אנשים הם מוגבלים, אז הם עושים טעויות, יש להם בעיות זיכרון, בעיות ריכוז. בורא עולם הוא כל יכול והוא מושלם, אם הוא ברא כזה עולם והוא שולט בכל הפרטים, אז ודאי שאין אצלו טעויות אנוש. הוא כוח על אנושי. אנוש טועה. זה שיצר את האנוש, רק מעצם המוח, אם תחקור קצת על המוח איזה רבע שעה, חצי שעה, תתעלף. איזה יצירה זאת. כך 1,000 מגה קומפיוטרים לא יגיעו לאחוז של מוח אחד. 10 טריליון חיבורים, 80% ג'ל. בתוך הג'ל הזה יש נימים שהם 1/1,000 של השערה. כך שערה מהראש, שערה אחת היא כמו 1,000 נימים ביחד, באובי. אתה צריך מיקרוסקופ של 2 מטר כדי לראות בבירור את כל הנימים ואת כל ההסתעפויות שלהם. ואם תחתוך אחד מהם מתוך 10 טריליון חיבורים, מה יקרה לך? מה שקרה לאריק שרון, 7 שנים קומה. שטף דם במוח. יוצאים כמה טיפות של דם מהנים המיקרוסקופי הזה, שטף דם במוח, זה לוחץ על שאר הנימים. הדם נהיה בקומה, או שמשותק או שמת. אחד מתוך 10 טריליון, למי שלא מבין, 10 טריליון זה 10 מיליארד כפול 1,000. 10 מיליארד חיבורים. קח את כל חברות הטלפונים, כל חברות האינטרנט בעולם, כל הקומיוניקיישן וטלקומיוניקיישן וכל הלוויינים ביחד, לא מגיעים לאחוז של מוח אחד. ויש לך היום קרוב ל-8 מיליארד איש, 8 מיליארד מוחות כאלה, ועוד 2 מיליון סוגי בעלי חיים, וגם להם יש מוח, וגם ליתוש יש מוח, שאדם אפילו לא יכול לראות אותו. צריך, אתם יודעים איזה גודל של מיקרוסקופ הוא צריך כדי לראות מוח של יתוש, שמתקשר עם העיניים ומערכת העצבים, והרי היתוש הזה הוא יותר מתוחכם ממסוק אפאצ'י פי 1,000, ומסוק אפאצ'י שווה 30 מיליון דולר, והיתוש הזה שבשנייה אתה עושה ככה, אתה לא חשבת שעכשיו הרגת 50 מיליון דולר בשנייה. הוא הרבה יותר מתוחכם. אתם יודעים מה זה יתוש? מ-20 מטר הוא רעב והוא קולט שיש בן אדם. הוא גם יודע את סוג הדם שלו. לא כל האנשים מותקפים על ידי יתושים. יש כאלה שהם אוהבים, תהיו בחדר, אחד מקבל 20 עקיצות, השני כלום. זה מזכיר לי, זה מזכיר לי את הסיפור עם רב זושה. רב זושה ואח שלו, הוא היה צדיק חסידי גדול. הם הלכו ברוסיה באיזשהו מקום, ונכנסו למוטל, מוטל של דרכים. היו צריכים לישון בלילה, היה סופת שלגים בחוץ. אז היו שם קוזאקים, אתם יודעים, ברוסיה קר מאוד, אז שותים הרבה וודקה כדי להתחמם. אז הקוזאקים, גם ככה הם אנטישמים גדולים רובם, איך שראו שני חרדים, איך אומרים, עשו לנו את הערב. התחילו, בואו הרב זושה, תרקוד, בואי נעתה, יהודי, תתחיל לרקוד. אז הוא התחיל לרקוד להם. והם ככה שותים ושרים כל מיני שירים של רוסים. ואחרי שהם כבר ככה כתוב ליבם בוודקה, כבר, איך אומרים, נרדמו, אז רב זושה ברח, הלך לחדר. עכשיו שהם התעוררו, איפה הלך היהודי? הוא שם, לכו תביאו אותו. באו, דופקים לו בדלת, בואו תרקוד לנו. אז בפעם השלישית, אח שלו אמר, לא פייר, אתה יושן מול הדלת, ואני בצד, אותי הם לא רואים. פעם הבאה שהם יבואו, אז אני אשב ליד הדלת, שהם אותי ייקחו. לקחו אותך כבר פעמיים, שלא ייקחו אותך פעם שלישית. אחרי שעה בא הרוסי, איפה הוא? אומרים, טוב, אותך כבר הבאנו פעמיים, איפה הוא שבפנים? בואי נעתה. אז אמר לו רזושה, שנגזר על האדם לרקוד, לא יעזור שום דבר. זה בורא עולם ימצא אותך מתחת להריסות. תתחבא, אי אפשר לברוח מהשם. אתם יודעים, סוס, דוד המלך כותב בתהילים, אל תהיה כסוס כפרד. מה זה אל תהיה כסוס? מה רע להיות סוס? יש סוסים עולים 20 מיליון דולר. 20 מיליון לירות סטרלינג, אלה שרצים במרוצים. אתם יודעים איזה ביזנס זה? אם יוצא לך כזה סוס, אתה נהיה מיליארדר. לוקחים את הזרע שלו, מרביעים כל מיני סוסות אחרות, וכל סוס נמכר כבר מראש, באיזה 10 מיליון. מה זה? זה שוק שאי אפשר להאמין. מה רע בלהיות סוס? כולם קופצים, מריעים, רוץ, דיו. מה רע לו?
מה מיוחד בסוס שדוד בחר, אומר לבן אדם, אל תהיה סוס. מה יש בסוס? שני בעיות, יש שתי בעיות עם הסוס. סוס שיושבים עליו ומקים אותו, הוא רץ יותר מהר. מי גילה לסוס שאני רוצה שתרוץ יותר מהר? אני יושב עליך עכשיו, נותן לך עם השוט מכה. איך הסוס יודע שאני רוצה שתרוץ יותר מהר? להפך, אולי אני רוצה שתעצור. אני אתן לך מכה שתעצור. איך אתה יודע שאתה צריך לרוץ יותר מהר? התשובה הוא לא יודע. רק הוא יודע, מישהו מקעיב לי. אני חייב לברוח ממנו. אבל אין לו את הבינה להבין שהמישהו הזה יושב עליו. הוא לא יכול לעולם לברוח ממנו. אבל הוא, בדמיונות שלו, יכול לברוח מהאיסורים. אומר לך דוד המלך, עזוב אותך משטויות, אתה לא יכול לברוח מהאיסורים, יש רק דרך אחת. אבל לברוח, לעבור לפה ולברוח לשם, לא יעזור שום דבר. ויש עוד בעיה עם הסוס. כשהסוס הולך לשתות בנהר, תמיד הרגל שלו מרביצה על המים. עושה גלים. שאלת את עצמך למה? חיות אחרות באות שוטות. כלב עכשיו צמא, הוא בא לנהר, בכנרת, ישתה. מלקק את המים. אבל הסוס כל פעם מרביץ על המים, ואז המים ככה נהיים גלים כאלה. מה הסוס? מה מפריע לו? בזמן שהוא שוטה הוא עושה ככה. התשובה היא, הוא רואה עכשיו עוד סוס, בא לשתות מאיפה שהוא עומד לשתות. על המים, מחצוף שכמוך, מכל הים הזה, דווקא אליי באת לשתות, אז הוא מנסה להבריח אותו. לך מפה, אתה גונב לי את הפרנסה. למה זה דומה? לאדם שיש לו סופרמרקט, ואחד ברחוב עומד לפתוח סופרמרקט. וואו, איזה לחץ הוא. זהו, 20 שנה של עמל, ירד לטמיון, פותחים לי מעבר לכביש קניון, רץ לרב, תעשה טובה, תדבר איתו, יורד לאומנות חברו, איזה מין דבר זה, אחד בא לחזוניש, חזוניש הגדול הרבנים פה בקום המדינה, אומר לחזוניש, תגיד, איך הבן אדם הזה מסוגל לפתוח מקולת לידי? אומר לו החזוניש, למה אתה לא רץ לאחל לו מזל טוב ובהצלחה, שיהיה לו פרנסה בשפע? אבל כבוד הרב, אני בא לפקוט לך על זה שהולך לגזול לי חצי מהפרנסה. ואתה אומר לי, לך תאחל לו בהצלחה. החזוניש אומר, לא רק בהצלחה, תשאל אותו אם צריך עזרה, ייעוץ, אתה כבר בעסק, במה תוכל לעזור לו. אז הוא אומר לחזוניש, כבוד הרב, החליט להתבדח על חשבוני, מה? מה בדיוק העניין? אני בא לפקוט על עתידי, והרב אומר לי, לך תעזור לו. אז אומר לו החזוניש, רק טיפש חושב שהפרנסה באה מהמקולת. זה אין לך את הידע הבסיסי בתורה. כתוב שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל העולם, יהודים, גויים, בעלי חיים, יתושים, כולם השם דואג להם. ומה איתם? הכלבים יש להם מקולת? לפילים יש מקולת? יש כל כך הרבה שנולדו לעולם כזה שהכל על מגש מוכן להם, בלי לעבוד. ויש כאלה עובדים כל החיים כמו עבדים ואין להם כלום. זה הכל, אני מחליט בראש השנה, כל אחד מהאנשים בעולם, כמה פרנסה תהיה לו השם. מה זה שייך המקולה? המקולה זה רק השתדלות. אתה עושה השתדלות במקולה, ואני בכלל מביא לך את הפרנסה מהלוטו, או מאבא של אשתך, או מאיזה חבר שאמר לך, תקנה את המניה הזאת והזאת, והתעשרת. 20 שנה אתה במקולת, ביומיים עשית במניה יותר ממה שהמקולת הרוויחה ב-20 שנה. אני פעם נכנסתי לבנק, היה שם איזה בחור צעיר, אומר לי, תקנה סירי. אתם יודעים מה זה סירי? סירי סאדלייט, זה רדיו לווייני. תקנה סירי. קניתי סירי ב... לא זוכר מה הוא אמר, אחד, זה כבר על שתיים ומשהו. הכפלתי כבר את הכסף. באתי לאחד התלמידים שלי, שהוא המומחה למניות, אמרתי לו, בואי נה, תשמע, איזה מישהו פגש אותי בבנק, אומר לי, סירי הולך לעלות מעל ארבע. למחרת הוא מתקשר אליי, אומר לי, תודה רבה, בזכותך הרווחתי 200 אלף דולר היום. אמרתי, יו, איזה יופי של עצה נתתי לך, כל הכבוד. בסוף הוא אומר לי, לא, עשיתי בדיוק הפוך ממה שאמרת לי. הוא אומר, ככה הטיפשים חושבים, תעשה זה, זה. אבל מי שמבין את הביזנס, הוא יודע שזה בדיוק הפוך ממה. כמו שאומרים חז"ל, כל מה שאומר לך, עם הארץ, תעשה הפוך. מי שתלמיד חכם, שמע בקולו.
מישהו עם הארץ, לא יודע תורה, לא יודע השקפה, לא יודע את העיקרים של היהדות, תמיד הוא יגיד לך את ההפך מהאמת. רואים את זה פה בארץ. אתן לכם דוגמה, מבלי לפגוע באף אחד, גם אף אחד לא חייב להסכים איתי. פה במדינה יש דתיים, יש חרדים ויש חילונים. כולם יודעים את זה. סביר להניח שקרוב ל-20% פלוס מינוס הם חרדים ודתיים. זאת אומרת, אנשים שומרי מצוות. מאז ומעולם פה במדינה לא כולם מתים על החרדים בלשון המתה. ומפריע להרבה אנשים שלחרדים יש בכלל אוויר לנשום, או שכסף לאכול, או שישיבות, או תקציבים. והרי אנחנו יודעים שבמדינה דמוקרטית מחלקים את העוגה לפי כמות האנשים. אתם 10%, אתם 20, אתם צריכים יותר, אתם צריכים יותר קופת חולים, אתם צריכים יותר זה, אתם צריכים יותר מדרכות. ברור שזה הכל הולך לפי גודל הציבור. וגם השווי הקואליציוני שלו, אתה יושב בממשלה, יהיה לך יותר, אתה יושב באופוזיציה, יהיה לך פחות, מבינים פחות או יותר את המערכת. החרדים בערך קיבלו בסביבות מיליארד שקל לשנה, תקציב. הם בסביבות קרוב ל-20 חברי כנסת עם כיפה על הראש, עם הדתיים ביחד. וכולם שתו להם את הדם, פרזיטים, לא מועילים, לא הולכים לצבא, לא עושים כלום, אני יודע מה, לא, מה אנחנו צריכים לממן אתכם, נמאסתם, לכו לעבוד, וכל מיני ביטויים, אני לא צריך לספר לכם, אתם חיים פה, אתם יודעים על מה מדובר. בתורה, אלה שצועקים ומקללים ומגדפים את החרדים, אני פעם נסעתי בצפון, הגעתי לרמת הגולן, ראיתי שלט בעצמי, לא סיפורים, על הר הגולן, שלט גדול, מישהו שם ממש טרח על עמודים לתלות, חרדים תחזרו לתאי הגזים. שאלת ענק על אחד הערים ברמת הגולן. תלעצמי, תראה לאן הגענו. בכל אופן, בתורה כתוב שהעולם לא יכול להתקיים דקה ללא שילמדו בו תורה. אם יהיה מציאות כזאת בעולם, שדקה אחת אף אחד בעולם לא ילמד תורה, באותה שנייה העולם חייב להיחרב. זה חוק בטבע. ככה בורא עולם אמר. האנרגיה שמחיה את העולם מבחינה רוחנית, כל דבר פיזי יש לו שורש רוחני. למשל, אדם שיש לו דאגות ועצבות, הוא נהיה הרבה יותר חולה מאדם שהוא שמח ובעל ביטחון בבורא. כל שני וחמישי הוא חולה. מערכת החיסונית שלו מתפקדת בצורה גרועה מאוד. ברגע שהוא במשבר, בעצבים ובמתח, מיד הוא נהיה חולה. אבל אנשים חזקים 20 שנה לא נהיים חולים. למה? הם שמחים ושלווים, יש להם נחת רוח. זה כתוב בשלמה המלך, שעצבים ועצבות אוכלים את הבן אדם מבפנים ומביאים לו צרות ומחלות, וגם מוות. בכל אופן, אז כתוב בתורה, אם לא בריתי, ברית התורה שקראתי עם ישראל בהר סיני, ונתתי להם את הדבר הכי יקר לי, שזה התורה, הרי כתוב, הסתכל באורייתא וברא עלמא, בהתאם לתורה ולתרי"ג מצוות, כך בראתי את העולם. למשל, בראתי את האדם עם רמ"ח איברים ושסה גידים. 613 איברים וגידים. רמ"ח איברים זה 248 איברים. שסה גידים זה 365 גידים. כנגד כל מצווה חיובית בתורה, מצוות עשה, יש איבר בגוף האדם. כנגד כל גיד בגוף האדם, כנגד כל מצוות לא תעשה בתורה, 365 כאלה, יש 365 גידים. אומר לך הקדוש ברוך הוא, בגלל שבתורה יש תרי"ג מצוות, 248 מצוות תעשה, 365 מצוות לא תעשה, בהתאם לסרטוט הסכמטי הזה של התורה, כך בראתי את האדם. כל מצווה מתקשרת לאיבר וכל איסור מתקשר לגיד. ובקבלה כתוב שאדם נפטר מהעולם בשנייה שהנשמה נשלפת לו מהגוף, כמו שכתוב על רחל, ותצא נפש רחל ותמות רחל, יציאת הנשמה זה רגע המוות. כתוב את זה בקהלת גם, והנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, והגוף יושב לעפר כי ממנו לוקח.
וגם כתוב מן האפר באת ואל האפר תשוב. ולמה קוראים לאדם אדם? כי הוא בא מן האדמה. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה אדם לנפש חיה. מה החיית האדם? אומרת התורה, רוח ממללה. ברגע שנכנס בו הנשמה האלוקית, הוא הפך למדבר, למבין, לאינטליגנט, הוא רואה דבר, מבין דבר מתוך דבר, יש לו זיכרון, יש לו רגשות, כל זה זה בנשמה. הרי ברור לכם שאם הנשמה נשלפת והאדם שוכף פה, הגופה עוד לא התקררה אפילו. תשרוף אותו עם סיגריות עד מחר, הוא לא מצייץ. מערכת העצבים לא מתפקדת, כי הנשמה היא עכשיו פה, מעל הגופה, ולוקח כמה דקות עד שהיא מתחילה להתרומם. מה קורה אם הנשמה תחזור לגוף? זה נקרא מוות קליני, מוות זמני. באנגלית זה נקרא out of body experience. שהנשמה יוצאת רגע, כמה דקות, לפי המדע, אם הנשמה יצאה מהגוף ליותר משש דקות, האדם הזה אמור להיות צמח, קומה, נמחק לו הזיכרון, והוא מושבת לשאר החיים. אבל אנחנו רואים בדור שלנו אלפים רבים של אנשים שנפטרו יותר משש דקות, ולא היה להם חמצן במוח, ולא דופק, ולא נשימה, ולא כלום, ואין רגשות, צופטים אותם, ושום דבר לא עוזר. פתאום אחרי 20 דקות הם חוזרים לחיים, 20 דקות, הגופה התקררה, חיסו אותם בסדין כבר, והם חוזרים לחיים, והם זוכרים הכל, והם מתארים את כל מה שקרה בבית חולים. קומה שביעית, נפטר אחד כזה, בקומה שישית יש נעל של טניס בחלון, בקומה שלישית יש רופא אחד עם שיער כסוף, ויש איזה אחות בלונדינית, והם עכשיו באמצע ניתוח. הכל הוא יודע, כל חדר וחדר בבית חולים, הנשמה שלו עפה וריחפה בכל החדר. לא רק זה גם, הרבה פעמים מביאים את הבן אדם לבית חולים, והתאונה הייתה בכלל בכביש מהיר, עד שהוא הגיע לבית חולים זה 10 קילומטר, הוא מתאר מה היה בבית חולים ומה היה בכביש, איפה שהמכונית הפגועה, באותו זמן. זאת אומרת, הנשמה אין לה מגבלות החומר, היא יכולה להיות גם פה וגם פה, ולתאר משתי מקומות בו זמנית, בלי שום מגבלה, באלפית השנייה, להיות פה ולהיות פה ולהיות בקצה השני של העולם. וכל זה דברים שהתורה כבר דיברה עליהם, יש לי סרט שלם, חיים אחר המוות, וגלגולי נשמות. אני שהיה לי את הרעיון עם אמנון לוי בטלוויזיה, שהיה לו אז את התוכנית שלו פנים שקריות, אז הוא קורא לזה פנים אמיתיות, אבל אין שקר יותר גדול ממנו, מהתוכנית הזאת, כל שקרים שם, וסילופים. אבל באחד הדברים, משהו טוב יצא מהתוכנית הזאת, שאני הקלטתי את כל הרעיון, הוא חתך 99.9% מה שדיברנו, הכניס רק כמה משפטים, ושם כותרות כהרגלם של העיתונאים. מחפשים סקופים, כותרות, איזה כותרת בומבסטית שהיא לא קשורה בכלל לנושא הכתבה. למה? כדי למשוך רייטינג. אבל אני ידעתי כבר, אני יודע עם מי אני מתעסק, צילמתי את כל הרעיון, נכנסתי אותו ביוטיוב, תראו שם יש אלפי תגובות, וזה לא חרדים שם, אתם יודעים מי באתר שלו. זה לא אנשים מתים על הדת, כן? שם קטלו אותו, איזה קטל הוא חטף שם. אני נתתי לו דיסק חיים אחר המוות וגלגולי נשמות. כעבור כמה חודשים הוא עושה תוכנית על גלגולי נשמות. משהו יצא מהרעיון הזה. שמעו שיש איזה ילד ערבי פה בצפון, בגיל 2 מדבר אנגלית בריטית. שוטף. מעולם לא שמע מילה באנגלית בגלגול הזה. הוא זוכר את הגלגול הקודם שלו ומתאר את עצמו כזקן בלונדון בשנת 1910. מביאים לו אלבום, כל התמונות שם, מה שהיה קיים בשנת 1910 הוא זיהה. למשל, יראו לו מפתח קטן, הוא לא זיהה. מפתחות הענקיים שהיה פעם בדלתות, הוא זיהה אותם. פיל, חמור, סוס, הוא זיהה. אייפון יראו לו, הוא לא ידע מה זה. והוא מדבר במפתע בריטי כבד ומתאר מי הוא היה, איך קראו לו ואיפה הוא חי. ויש כאלה מיליונים, זה לא אחד או שניים, מיליונים. רק רובם לא זוכרים במודע את הגלגול הקודם. כדי לדעת צריכים להפנט אותם. זה נקרא רגרסיה. חוזרים איתם בזמן ומגיעים לזמן שלפני שהם נולדו, ואז הם מדברים בשפה שהם היום לא מכירים. למשל, אם עכשיו אני אקח ישראלי שלא יודע צרפתית, ואני אחזיר אותו 50 שנה אחורה, והוא בכלל בן 30, פתאום הוא עלול לדבר בשפה שהוא לא מכיר, רוסית, צרפתית, פרסית,
ואחרי זה שיראו לו את הוידאו, הוא יגיד, איך זה יכול להיות? אני מדבר פה צרפתית, אני לא מבין מה אני אומר. בגלגול שעבר, היית בפריז, וקראו לך כך וכך, והיית חיית, והיית כך וכך. זה דברים בדוקים, העולם המדע לא מכחיש את זה. כל פרפסיכולוג מבין היום שיש גלגולים. בכל אופן, נחזור רגע לעניין. אז התורה אומרת, אם לא בריתי יומם ולילה, אם לא הברית התורה שהוא יום ולילה שעסוקים בתורה בעולם, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אין לחוקים של העולם חוקים של שמיים וארץ, אין להם קיום דקה. אם לא בריתי יומם ולילה מסביב לשעון והגית בם יומם ולילה כתוב, אין לעולם קיום רגע בלי התורה. זאת אומרת, אלה שלומדים תורה לא רק מקיימים פה את החילונים ואת הישראלים שלא שומרים מצוות, מקיימים את כל העולם, בזכותם העולם קיים. ככה כתוב בספר של בורא עולם, שבחמש דקות אני מוכיח לך שאדם בשר ואדם לעולם לא יכולה לכתוב את הספר הזה. רק זה שבראת העולם כתב. פשוט תצפה בסרט שלי ותראה בעצמך. אז עכשיו, בספר של הבוס כתוב, בזכות מי כולם חיים? בזכות לומדי התורה. תורה מגנה ומצלה. התורה היא שומרת על העם, היא מצילה אותו מטרגדיות, מבעיות, מצרות. יש אלפי דוגמאות לזה, גם בתורה, גם בתלמוד. באים פה אנשים שמחללים שבת, אוכלים טרפות, שונאים תורה, שונאים דת, אוהבים מצעדי תועבה, אוהבים את כל מה שהשם שונא. מדברים יום ולילה נגד הדתיים ונגד אלה שלומדים בישיבות, ומתלוננים שהם מקבלים מיליארד שקר בשנה. אבל אין להם בעיה שסטודנט ערבי, למשל, שהוא אנטישמי גמור שחי בלוד וירה פה על אנשים לא מזמן ברחובות, מקבל 104 אלף שקל סיוע בזמן האוניברסיטה, אין להם בעיה. אין להם בעיה שמחבל חמאס שיושב פה בכלא, מקבל קרוב ל-2,000 שקל תלוש מהמדינה, ויש אחד שהתגייר ועירה את התלוש שהוא היה מקבל בוואטסאפ, עשה וידאו, אין להם בעיה שאלה הנאצים שרוצים לשחוט את כולנו מקבלים 2,000 שקל. אבל קורע אותם שאברך בישיבה מקבל 270 שקלים בחודש. אני יש לי ישיבה, אני יודע מה הם נותנים. היה 800, ירד ל-270. עכשיו, מה הם עושים בכסף? נתנו לחתולים. 12 מיליון לחתולים. אין לי שום דבר נגד חתולים, צער בעלי חיים. ודאי מבטיח לכם שאני לא גזען נגד חתולים. אבל אם הייתי צריך לבחור בין בן אדם שיחיה, או חתול שיחיה, בכל זאת הייתי מעדיף את הבן אדם, מבלי לפגוע בחתול, כן? אם יש עכשיו פיקוח נפש של אדם ופיקוח נפש של חיים, על מי האמבולנס התביית קודם? להציל ילד או להציל חתול? ביום שיחליטו להציל חתולים לפני ילדים, העולם נגמר, אתם מבינים את זה, כן? אז אתה רוצה לקחת מאלה שבזכותם אתה נושם וחי, ולתת את זה לחתולים. ניחא, חתולים הם לא עוינים, הם לא מסוכנים והם לא מתכננים לשחוט אותנו ולפוצץ לנו את הילדים. אתה יודע מה? שיתנו לחתולים, למה לא? לבריאות שיהיה להם, גם לכלבים, גם לעכברים, לכולם. אבל למה לאחים המוסלמים שמצהירים שהם לא ינוחו עד שלא ישחטו את כל היהודים בעולם, לא רק בארץ? אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אם היית לומד תורה, היית יודע שכל העונשים שלי לאדם הם מידה כנגד מידה. אין עונשים מקריים. פגעת במישהו בממון, יפגעו בך בממון. אמללת מישהו, יאמללו אותך. הכל באותו תחום. כדי, העונשים הם עונשים חינוכיים, כדי שתוכל להתעורר ולהבין שעשית דבר לא בסדר, ולחזור בתשובה ולתקן את מעשיך. שנאמר, בצר לך, ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו. מאיפה באה המילה לחזור בתשובה? לא לקבל תשובות, אלא לשוב עד השם, ואז מה כתוב? ושב השם אלוקיך, גם הקדוש ברוך הוא יחזור מהתוכנית להעניש אותך, היא תתבטל, בגלל שאתה שבת מדרכך הרעה, ושב השם אלוקיך וריחמך, ירחם עליך. ושב וקיבצך מכל העמים וכו' וכו'.
אז מה אנחנו רואים פה? דבר מעניין. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אין לי בעיה, אתם לא רוצים לתמוך בישיבות קצת, בתורה, למרות שעל פי הדמוקרטיה מגיע להם, יש הרבה חרדים משלמים, יש יהלומנים, יש אנשי נדלן, יש רופאים, הם משלמים הרבה מיסים, אז למה לא מגיע להם לקבל קצת? הרי כולם מקבלים, לא רוצים לתת, אין בעיה. אבל לא רק זה, אתם חיים בזכותם, בלעדיהם אין לכם שנייה לנשום. אני אומר, אני נותן חיים, אני קבעתי בזכות מה חיים. אם לא התורה, אין לכם חיים. 70 זאבים זוממים לטרוף אתכם ולחתוך אתכם לגזרים. כבשה אחת בין 70 זאבים. הרי אנחנו אומרים בהגדה של פסח, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ואיך? אך ורק בכוח התורה. אז אתם לא רוצים לתת שום קרדיט ללומדי התורה, להפך אתם מתנכלים להם, מבזים אותם, מביישים אותם, בכזו כפיות טובה, אתם יודעים מה יקרה? אתם תיתנו פי 55 לאלה שישחטו את הילדים שלכם. אתם תממנו את הטרוריסטים שיבואו ויפוצצו לכם בקרוב את הבתים, כי זה מה שאתם בחרתם וזה מה שאתם תקבלו. איך אפשר לישון בלילה? שהגענו לכזו רמה של טמטום. אתה לא רוצה לתת לחרדים, אתה גזען, אתה שונא דת, אתה שמאלני, אתה לא יודע מה. בסדר, הבנתי. שטפו לך את המוח, הכניסו לך שנאה לדת, אין בעיה. אבל זה לא מצדיק ללכת ולתת לאנשים שבפנים אומרים לך לא ננוח עד שלא נשחט אותך. איך עשית כזה דבר? אנשים פה מסכנים, 80% מהם עניים. כולם במינוסים, בחובות, בצרות. אני רואה מה הולך פה, אנשים ברחובות באים, מתחננים לכסף, אין לי לשלם חשמל. אלה האנשים המסכנים האלה, במקום לתת להם את זה, אתה הולך ונותן את זה לאויבי המדינה שכתוב באמנה שלהם שחייבים לשחוט את היהודים, והרי אתה מבין שהם בשביל הדת שלהם ימותו על כלום. אני פעם שאלתי, יש מחבל חמאס רוצח, ויש נאצי רוצח. שניהם מחבלים, שניהם רוצחים. זה נבלה, זה טרפה. מי מביניהם יותר גרוע ושונא יהודים יותר? רוב האנשים יגידו, גזמת. אנחנו חיים פה עם הערבים וזה. מחבל חמאס אמנם שונא אותנו ורוצה לרצוח אותנו, אבל נאצי הוא יותר גרוע. הכניס תינוקות לתאי גזים. אז אני אומר לכם חד משמעית, ללא צל של ספק, שהמחבלים האלה הם יותר גרועים מהנאצים. איך אני יודע? פשוט מאוד, אני אוכיח לכם, מדעית. אם היית בא לנאצי, אומר לו, אנחנו ניתן לך עכשיו להרוג 1,000 יהודים בלחיצת כפתור על הגזים, אבל היד שלך נשרפת. איבדת את יד ימין שלך, תישאר כל החיים עם יד אחת. בתמורה ל-1,000 יהודים האלה שישרפו עכשיו ויחנקו למוות, אתה מאבד את היד שלך, כי כשאתה מכניס את היד לתוך התנור, בשנייה הזאת שאתה לוחץ על הכפתור, עד שתוציא את היד, נשרפה לך כל היד. אתה מוכן? מה פתאום? שערה מראשי לא טיפול. אבל אתה שונא את היהודים, שונא אותם שנאת מוות. את כולם הייתי בלחיצת כפתור מוחק, אבל אני אוהב את עצמי. אני לא אקריב שערה אחת מראשי כדי להרוג יהודים. אתה בא לאחמד מהחמאס. אחמד, אתה מוכן למות כדי להרוג יהודי אחד? לא 1,000. תקפוץ עליו ככה עם הפצצה, ותחבק אותו ותתפוצץ עליו. הוא אומר, אני מביא גם את 10 ילדים שלי איתי. כולנו ככה ביחד, איטבח אל יהוד, אללה ואכבר, בום! 10 מוכנים למות כדי להרוג יהודי אחד. נאצי לא היה מוכן להוריד יד בשביל 1,000 יהודים. זה מוכן הוא והילדים שלו למות כדי להרוג יהודי אחד. מי יותר מסוכן? נאצי פחד גם למות. הם לא רצו למות, הם היו עניני הטעם, שומעים מוצרט ובטהובן ואוכלים, אז עוד לא היה סושי, אבל אתם מבינים את העניין. אם חלילה יהיה להם שריטה, הם לא מסכימים, עזוב את היהודים, שילכו לעזאזל, שילכו למדינה אחרת, אני לא יהרוג אותם. אם אני צריך להפסיד מזה, אני לא מסכים. אבל אלה, כבוד לי למות. זה מה שדוד המלך אמר, שהאויב בדור האחרון יהיה כדבורים. למה הוא השווה אותם לדבורים? כי דבורה עוקצת ומתה. אין לי בעיה, זה כבוד לי למות. שטפו להם את המוח שעכשיו הם הלכו ויקבלו פרס תנחומים. תאר לך מה יקרה להם שערפת ואחמד יסין יבואו לקבל אותם יחד עם סדאם חוסיין וכל החבר'ה. איזה אכזבה תהיה להם, כן.
דרך אגב, זה סתם טמטום. הרי בתורה שלנו כתוב אלוקים שונא זימה. כל העניין הזה של הזנות וזה, יש בזה אמנם קדושה, ואדרבה תביא ילדים, והקדוש רוצה שתהנה מהחיים, אנחנו לא אומה של סדיסטים. תאכל טוב, תגור בבית נוח, תנהג במכונית נורמלית, תתלבש יפה, תהיה ישר, תתפלל, תודה לקדוש ברוך הוא, תבקש מה שאתה צריך. אין לי בעיה שתהנה מהחיים. יום אחד בשנה, אמרתי לך, יום כיפור זה יום של עינוי. לצום, לא לאכול, לא להתרחץ, לא יחסי מין. יום אחד בשנה. משמע, 364 ימים, תהנה, תאכל, תעשה כל מה שאתה יכול, אבל תהיה אדם ישר, תהיה שומר שבת, תניח תפילין, תתפלל שצריך. לא מבקשים לך לסבול. אין ביהדות כזה דבר, רוצה להיות צדיק, תענה את עצמך. זה המצאות של כל מיני דתות שקריות. להפך, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שתסבול, מה הוא היה עושה הנאה ביחסי מין? בשביל מה הוא עשה טעם טעים באוכל? בשביל מה הוא עשה צבעים יפים בעולם? מה אתה צריך ליהנות? תסבול כל החיים. כמה שתסבול יותר, תהיה יותר צדיק. זה לא עובד ככה, רבותיי. אין ביהדות מצווה לסבול. יום בשנה, יום כפרת עוונות, והניתם את נפשותיכם, זה יום אחד בשנה. ביום ההוא יכפר עליכם מכל עוונותיכם, לפני השם, תתארו. יום סליחה וכפרה. שאר הימים, תהנה. אדרבה, יחסי מין ביהדות, זה הדבר הכי קדוש שיש. יש ספר שלם של הבן איש חי, תיקון היסוד. הוא מסביר למה הקדוש ברוך הוא עשה את האיברים בצורה כזאת, עם כתר, ומה, איזה דברים יש שם, אתה מתעלף. רק מזה אתה מיד רץ לישיבה, אמור, עזוב, מאסתי בעולם הרקני שלי. איפה חייתי עד היום? אני פעם אמרתי לזה אחד, עזוב, אתה לא רוצה להקשיב לדרשות? רק תקרא ספר על לשון הקודש, על הסודות של האותיות. רק מזה תתעלף. תבין ישר שזה לא שפה שימציאו אנשים, אלא אך ורק זה שברת העולם. אתן לכם סתם דוגמה. התורה מתחילה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מהתף של בראשית, תקיף אותה בעיגול, תתחיל לספור. בראשית ברא, מה בא אחרי התף של בראשית? בית. נכון, של המילה הבאה, בראשית ברא. תתחיל לספור מהבית. בית זה האות הראשונה, רש זה האות השנייה, א' זה האות השלישית, נכון? תתחיל לספור, מתמטיקה. קח עיפרון, תפתח את התורה, דף הראשון, בראשית. תקיף את התף של בראשית ותתחיל לספור אחרי זה. 1, 2, 3, כמה אתה סופר? 49 אותיות, מה נהיה האות ה-50? ו'. תקיף אותה בעיגול. ספור 49 אותיות אחרי הו, לאן תגיע? האות רש. תקיף אותה בעיגול. ספור 49 אותיות, למה תגיע? היי. כבר אתה מקבל את המילה תורה בדילוג שווה של 49, שזה 7 כפול 7. 7 זה מספר חשוב מאוד ביהדות. שבת, 7, כל החגים, 7, כל דבר בתורה שים לב, 7, שמיטה, 7 פעמים, יובל בשנה ה-50, כל הדברים האלה, הכל הולך לפי 7. מה מיוחד בשבע? למה בורא עולם מכל המספרים אוהב את מספר שבע הכי הרבה? הוא יכל לעשות את שבת ביום השמיני, ביום החמישי. שימו לב, כל העולם הולך לפי 7 ימים בשבוע. איך זה? איך זה שבכל העולם כולם חוגגים מחזור של 7? אלה בהאיטי, באפריקה, בזימבבואה, בברזיל, באמזונס, כל מקום שתלך, מחזורים של 7. איך זה יכול להיות? מה, אנשים הרי לא היה תקשורת, לא היה אינטרנט כמו היום, לא היה טלפונים, כל אחד נולד במקום שלו, יש חיים בג'ונגלים, כל מיני ילידים, אינדיאנים, כל מיני שבט המאיה, איך זה יכול להיות שכל העולם הולך במחזורים של 7? מראשון, שישי, שביעי, מתחילים עוד פעם ראשון. על אחת כמה וכמה שזה לא מתחלק טוב בחודש. חודש 30 יום, נשאר שארית 2. זה לא מתמטיקה מדויקת. 4 שבועות זה 28 ימים. נשאר שארית. אם השבוע היה 5 ימים, והשנה 365 ימים, זה מתחלק יפה ב-5. אז אין שאריות. תעשה חודש 30 יום, שזה 6 שבועות, 5 ימים בשבוע. לא היינו קוראים לזה שבוע, היינו קוראים לזה חבוע. חמישי, לא יודע איך לקרוא לזה.
אבל אתם מבינים את העניין? בכל העולם, יהודים, גויים, מלומדים, לא מלומדים, בלי תקשורת, כולם במחזור של שבע. פשוט מאוד, כולם יצאו מאותם מורים. וכבר מבריאת העולם בשבוע הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר, היום שבת, ומכאן מחזור, ועוד פעם, ועוד פעם, והילדים למדו, והלכו למקום אחר, ולימדו את הילדים, וככה זה התפזר בכל העולם. אבל למה בורא עולם אוהב את המספר הזה שבע? התשובה היא, רבותיי, כל עולם החומר יש בו שישה ממדים. צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. מבינים? שבע זה יציאה מעולם החומר לעולם הרוחני. כל העולם הזה, עולם החומר, הוא תלוי בזמן, יש לו שישה ממדים. שבע זה יציאה לעולם רוחני, לעולם הנצח, מעל הטבע. ואז מה רואים מפה? תראו, זה דבר מעניין. בעולם הזה יש זמן. דקה, שעה, יום, שבוע, חודש, שנה. הכל פה הולך מדוד וידוע מראש. אין פה הפתעות. איך נקבע הזמן? לפי מהירות סיבוב כדור הארץ סביב צירו, ולפי התנועה השנתית שלו, כן? וגם הירח הולך מסביב כדור הארץ, ושניהם ביחד מקיפים את השמש שנה שלמה. לכן הירח לפעמים נכנס בין כדור הארץ לבין השמש, וזה נקרא ליקוי חמה. אז עכשיו תראו דבר מעניין. כדור הארץ מסתובב במהירות של 1,700 קילומטר לשעה. אם הוא היה מזייף מדי פעם, יש קצת רוחות באטמוספירה, לא יודע מה, מעיד קצת את סיבוב הכדור, במקום 1,700, היה 1,690 כמש בשעה. עשירית האחוז העת, או קצת יותר מהר הסתובב. מה היה קורה? פעם הבאה שתקנה פתק פיליפ או רולקס, או שמעתי שיש משהו חדש עכשיו, רבי, אתה לא שמעת על ריצ'רד מיל? הייתי בהרצליה פיתוח בשבתות, ישבו שם איזה שני צעירים שהתעשרו מביטקוין. צעירים, אחד בן 30, השני אולי 32. אנחנו יושבים בשולחן, מראה לי אחד מהם שעון מיקי מאוס, עם כל מיני קשקושים ורצועה מגומי. אם הייתי רואה את זה בצ'יינה טאון, $20. אומר לי, מה אתה חושב, כבוד הרב, כמה עולה השעון הזה? אני אומר לו, מה, $50? הוא מחייך. אני אומר לו, תראה, אם אתה שואל, אני לא אתפלא, הוא גם שווה $1,000. אני עוד חושב שאני איזה מבין. אז הוא עוד יותר צוחק. אז אני אומר לו, כמה? אומר לי, $270,000 שילמתי עליו. אמרתי לו, על השעון המצ'וקמה כזה, מיקי מאוס, שילמת $270,000? אומר, מה? לא שמעת על ריצ'רד מיל? כאילו אמר הרמב״ם, או הרמח"ל, או... לא שמעת על ריצ'רד מיל? אמרתי לו, תראה איזה טיפשים אתם. השני אומר לי, אני לא כזה קיצוני, לא כזה פנאט, שלי פתק פיליפ, $130,000. אז אני אומר לשניים האלה, תראו כמה אתם שרפתם על השעון המטופש הזה. אם הייתי בא אומר לכם, תנו $1,000 לאברכים שלי בישיבה שעמלים בתורה יום ולילה, $1,000 בחודש, לא הייתם מסכימים. אז אחד מהם אמר, אתה צודק. לפחות הוא אמיתי. אומר, אתה צודק. אמרתי, אז למה שרפת על זה 270? הוא אומר לי, זה סטטוס. אני פוגש אנשים, באים, חול וזה, רואים את השעון, ישר העסקה תפורה. עולם השקר. אני עוד חשבתי שזה, אני מגיע לניו יורק, סיפרתי על זה באנגלית, בדרשה שלי באנגלית, איזה אחת שולחת לי תמונה, ריצ'רד מיל, $3.5 מיליון. ואם אתם רואים את השעון הזה בפח זבל, אתם לא מרימים אותו. מרוב שהוא מכוער. לך תבין עכשיו את העולם הזה. $3.5 מיליון. יש גם ב-10 מיליון. הנה, אז הוא מבין עניין. אתה רואה? חורבס. בקיצור, אתם מבינים מה זה העולם הזה? יש פעם, ראיתי פעם איזה אחת שקנתה פסל ב-103 מיליון דולר. אם אתם רואים את הפסל הזה, איזה מכוער הוא, אני מבטיח לכם, אם אתם רואים אותו בערימה של הפח זבל, שמנקים את הבית לפסח, יש ערימות של זבל בחוץ, אחד לא היה מתכופף להרים אותו. כמו איזה דחליל כזה,
כאילו הדביקו עליו כל מיני הדבקות של פלסטלינה, 104 מיליון דולר, פסל. זה עולם השקר, 104 מיליון דולר. אז אתה מבין שהעולם הזה הוא לא בדיוק הגיוני, קשה לראות את ההיגיון. רק נחזור רגע לנקודה, רבותיי. הנקודה היא שאנחנו רואים עכשיו שיש כאן לא רק מלחמת תרבות, יש כאן מלחמת קיום. זאת אומרת, בעשר שנים הקרובות, אולי פחות אפילו, עתיד המדינה יוכרע. כמו שהעניינים מתנהלים כרגע, הפסדנו כבר את המדינה. צריכים להיות אמיתיים. המדינה הלכה כבר. אלא אם כן בורא עולם יעשה איזה נס גלוי ויהיה פה איזה מהפך של הרגע האחרון, זה כבר נראה משחק גמור. זה כמו משחק כדורסל, שתי דקות לסיום, 25 הפרש. יכול להיות עוד איזה נס, אבל הסיכויים קלושים. כי ברגע שכבר השתלטו עליך מחבלים, יושבים פה, והביאו לכאן המון המון גויים מחבר העמים, כמעט כולם לא יהודים, והילדים שלהם לא יהודים, והילדים שלכם התחתנו איתם. לא שיש לי משהו נגד לא יהודים, להפך, אני מעריץ הרבה מהם הרבה יותר מיהודים. אני, יש לי המון מאזינים גויים, צדיקים, אוהבי השם, אוהבים את עם ישראל, אנשים על רמה. אין לי חלילה שום גזענות ושום כלום. אני לא עכשיו בא להגיד, אנחנו יותר טובים, הם פחות טובים. זה לא קשור. אבל בתורה בורא עולם ציווה שיהודים חייבים להישאר בתוך עם ישראל. אסור להם להתערבב עם עמים אחרים. ואם הגוי יתגייר ונהיה יהודי ויעשה גיור כהלכה, לא כמו הליצנים האלה פה בכנסת עכשיו שרוצים גם את זה לבטל, שכל אחד יוכל לתת לגוי פתק, יאללה, אתה יהודי. מה השתנה? מה, אתה תקפה לבורא עולם? מי יהיה יהודי ומי לא? הוא נתן לנו בתורה איך מגיירים גוי. א', שהגוי הזה יאמין ב-13 עיקרים של היהדות. הוא רוצה להיות יהודי, יש תנאים למועדון חבר. שיש בורא אחד, שאין לו בן, ואין לו כל השטויות של הגויים, ואין כל מיני אלילים. מאמין באל אחד, שהוא כל יכול. מאמין בנביאים ומשה רבנו בראשם. מאמין שיבוא יום אחד המשיח ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב ויגאל את העולם, לתקן עולם במלכות שדי, כמו שכתוב בכל הנביאים. מאמין שיש עולם הבא ויש שכר ועונש. מאמין שהקדוש ברוך הוא קורא מחשבות ויודע עתידות. בקיצור, יש 13 עיקרים ביהדות, שאם אתה לא מאמין באחד מהם, אתה נחשב כופר. מה זה כופר? הוא כופר באמת של בורא עולם. יש לבורא עולם עיקרים, ואתה אומר, העיקר הזה לא מקובל עליי. לא מאמין שיהיה כזה דבר. לא מקבל את זה. לא, אני לא מאמין שיש שכר ועונש. למה אתה לא מאמין שיש שכר ועונש? אני אדם רציונלי. הייתי באוניברסיטת תל אביב, למדתי רפואה, למדתי משפטים, אני, יש לי תואר ראשון ושני וחמישי ועשירי, ואני אדם רציונלי. אני, אין לי אלא את מה שעיניי רואות. ומה עיניי רואות? אני רואה את אביגדור ליברמן מקבל כל יום 3 מיליון דולר, 5 מיליון דולר, נוסע לקפריסין, מגיע לכאן עם מזוודות, אף אחד לא מדבר, חונה איפה שרוצה, מעלים עדים, עושה מה שרוצה פה במדינה, ואף אחד לא מציית. ואני רואה את הרב הכי צדיק שעמל בתורה ובקושי יש לו מה לאכול. איך אתה רוצה שאני אאמין בשכר ועונש? איך? תסביר לי. אני רואה את ניצן הורוביץ עושה מיליונים, ואת האיש שמדברת בלשון של זכר, נקבה, לא יודע, מטורללת הזאת. אז היא עושה מיליונים, והשונא הזה של הזה, וראש החמאס עושה מיליונים, והליצן השלישי עושה מיליונים, והנה תראה, הרב הכי צדיק בעולם הישיבות, שכל החיים שלו זה קדושה, ויראת שמיים, ושמירת העיניים, ושמירת הפה, ושמירת הלשון, וקם כל בוקר ב5, וכבר במקווה ב5:15, ומתפלל בדמעות. ומה יש לו? אחד אין לו ילדים, השני אין לו כסף, זה חולה, זה... אז איפה הצדק? הוא שואל שאלה טובה, מלומד, לא? יצא לו משהו מהאוניברסיטה, הוא רציונלי. אז רק אני אענה על השאלה הזאת, ואני אתן זמן לשאלות. אם באמת לא היה כתוב התשובה לשאלה הזאת בתורה, היינו בפלונטר פה. כי באמת זה מבלבל. מה שנכון, נכון. מהמציאות,
ברגע שאתה רואה את הרשעים הכי גדולים בכדור הארץ, גורפים מיליארדים ושולטים ומחליטים ואף אחד לא מצייד חוגגים פה. ואתה רואה את האנשים הכי טובים והכי צדיקים, זה נפטר צעיר, זה אין לו ילדים, זה ככה, זה לא מצא שידור, כל מיני בעיות. אז אתה שואל את עצמך, איפה הצדק? מה נעשה שבורא עולם הרי ברא את העולם, והוא נתן לנו את כל התשובות לכל השאלות בתורה? רק מה הבעיה של האנשים? כולם בורים ועמי ארצות. אין חילוני אחד בארץ ובעולם, ב-26 שנה שדיברתי באלפי מקומות, ונפגשתי עם מאות אלפים עד היום, גם פנים בפנים, גם בכלי המדיה, יש לי מאות אלפים בפייסבוק, ביוטיובים, באינסטגרם, מאות אלפים של אנשים, ואני מופצץ באלפי הודעות, ובלי סוף, וסמינר, ואנשים, וברחובות, בכל מקום, אפילו עם מושל מדינת ניו יורק, ישבתי 3 שעות, מושל, שכל מדינת ניו יורק בידיים שלו, ובסוף הוא קם ואמר, אין לי שום ספק יותר, הוכחת לי שהדת זה הכל אמת, בחיים לא חלמתי שדת ניתנת להוכחה. אתם שומעים? סליחה. אז באמת, אני אומר לכם מניסיון, לא מצאתי אדם אחד מחלל שבת, מה שנקרא חילוני, שקרא את התורה מתחילתה ועד סופה, ומבין את כל הפירוש של המילים בפשט. רק פירוש מילולי. עזוב סודות, עזוב קבלה, עזוב מדרשים, עזוב דילוגי אותיות, עזוב! לא נכנס איתך בכלל לסודות ולמדרשים ולפרשנות, לפילוסופיה בפנים. אני מדבר איתך רק על הפירוש המילולי, ויאמר השם, וידבר השם, מה ההבדל, מה זה לא תבשל גדיל בחלב אמו, למה זה כתוב 3 פעמים בתורה, כל הדברים האלה. כלום, אין להם גרגיר של ידיעה ביהדות. 0%. 0%, לא 0.1%. אני אומר לכם, אני לא אדם מגזימן, אני אומר לכם, מציאות, הוא לא, בחיים שלו לא קרה פרק בתורה. יאיר לפיד הגאון אמר שיום כיפור זה לא בתורה, עד כדי ככה ברות שלהם, שכל גוי בעולם יודע שיום כיפור זה מהתורה, באמריקה זה יום חג, אפילו הגויים עשו את יום כיפור יום שבתון, מי שרוצה חופש מעבודה והוא יהודי, משלמים לו על זה. הגויים מכירים בראש השנה, מכירים בפסח, וזהו, בכלל לא יודע שיום כיפור זה חג הכי קדוש ליהודים, יום סליחה וכפרה. עד כדי כך מדובר פה. זאת אומרת, אין לי בעיה, אתה רוצה להיות בור ועם הארץ, אתה רוצה לא לדעת כלום, אתה רוצה להתעלם מהתכלית שעבורה נבראת, אין לי בעיה. אבל איך אתה מעז לפתוח את הפה ולבקר? אם אני הייתי נותן עכשיו שעתיים נאום נגד שייקספיר, קורע אותו, קוטל אותו, הופך אותו לחולה נפש. בסוף אחד המלומדים פה היה קם, אדוני, אני בחוג לספרות באוניברסיטה, ואני מעריץ גדול של שייקספיר. תגיד לי בבקשה, מה מהחומרים של שייקספיר קראת? האמת? בחיים לא פתחתי שום דבר ממה שהוא אמר. כלום. הרי אני אהפוך לבדיחת ההיסטוריה, לא בדיחת השנה. לא יפסיקו לצחוק עליי 10 שנים. מי זה המטומטם הזה שבא נתן שעתיים דרשה נגד שייקספיר, איזה שנאה תאומית יש לו לשייקספיר, קורע אותו, קוטל אותו, בסוף הוא לא יודע מי הוא בכלל. בחיים שלו לא פתח ספר ממנו, כלום. זה כל החילונים פה בארץ, כולם. רק מגדפים את התורה ואת הדת, והם לא יודעים מה זה בכלל. איך זה ייתכן? התשובה היא, יש להם פחד פסיכולוגי מהדת. הם יודעים שהם לא יודעים כלום. אבל הם אומרים, לא משנה, תצרח. ההגנה הכי טובה זה התקפה. אם נתקיף, הדתיים לא ירימו את הראש. אם הם לא ירימו את הראש, הם לא יקפו עלינו שמירת שבת. הם לא יפסיקו לנו את המצעדי תועבה. הם לא יסגרו את מסיבות הסמים של תל אביב. הם לא יהרסו לנו את המסיבה ואת החגיגה. בואו נמשיך להתקיף אותם כדי שלא ירימו ראש. אבל הם לא מבינים שבמי שהם נלחמים זה בעצמם. כי סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, עתיד הקדוש ברוך הוא לדון כל אדם ואדם על מעשיו. אני משלם לאדם כפרי מעלליו, מה שיוצא מהמעשים שלו, לטוב או לרע, על הכל תקבל שכר או עונש, תלוי מה בחרת.
ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אפשר לבחור במוות. אתה לא רובוט, אתה לא בהמה. בהמה אין לה בחירה, היא אוכלת שאותה, היא חיה לפי אינסטינקטים. לך יש בינה. האדם הוא היצור היחיד שיכול לבחור לעשות נגד רצונו האישי. זה אף חיה לא יכולה לעשות. אתה לא יכול להגיד לנמר, אל תאכל את הזברה, תן לנו עוד שעה זמן. צריכים לצלם. אין כזה דבר, אין לי מי לדבר, הוא רעב, הוא מתקיף. האדם עכשיו יש לו תאווה, אסור לו לגעת, הוא לא אוכל. יש לו תאווה לגנוב, רואה יהלומים, אני אתעשר, התפטר מהעוני. לא נוגע, השם אמר אסור לגנוב. זאת אומרת, האדם הוא היחיד שיכול להילחם ביצריו. ולכן הוא מקבל שכר או עונש. כי הוא היחיד שבוחר והוא אחראי למעשיו. ומי שטוען אחרת הוא צבוע. כי מי שבא ואומר לך לא נכון, אז מה, איך תסביר בתי משפט ומאסר ובתי כלא והיועץ המשפטי והליצן השני והשלישי? מה עם כל אלה? למה יש כאן מערכת משפט? איש הישר בעיניו יעשה, כולנו פה רובוטים, מי שרצח מסכן זה נגזר עליו, מי שאנס מסכן זה נגזר עליו, מי שאכל כלבים בתאילנד מסכן זה נגזר עליו. עזוב אותם, מה אתה רוצה מהם? הם רובוטים. אבל אף אחד פה לא מאמין לשנייה שאנחנו רובוטים, ולכן בתי הסוהר מלאים בפושעים. ולכן יש כל הזמן חקירות ולהב ומשטרה ואין סוף דברים. למה? כי האדם הוא אחראי למעשיו. בסוף פרשת ואתחנן כתוב ככה, ובזה סיימנו ואני אתן זמן לשאלות. אני אל קנה, מלשון קנה על המילה שלו, משלם לאוהביי לשומרי מצוותיי. אוהביי זה לא אחד שמנשק את המזוזה או שם תהילים ברגליים והולך בשבת לכדורגל עם האוטו. זה לא אוהביי. אוהביי משלם לאוהביי, מי זה אוהביי? לשומרי מצוותיי, אלה ששומעים בקולי, לאלף דור. הוא משלם לסוניי אל פניו, לאהבידו. אני משלם לו קש בפנים, כדי להעביד אותו. מה זאת אומרת? לא האחר לשלם לו. אני לא מאחר לו את השכר כמו שאני מאחר לצדיקים. אני מצטט לכם מילה במילת הפסוק. שלושת הפסוקים האחרונים בפרשת ואתחנן. תפתחו לבד, תסתכלו שם. לא האחר לשלם לו כמו שאני מאחר לצדיק. זו שפה שלי, כן? לא האחר לשלם לו. אל פניו השלם לו לאהבידו. כותב שם רשי על הכמה מצוות שהוא עושה בעולם הזה. הרי אין חילוני שלא עושה מצוות. ספיק שיש לו מזוזות בבית, זה כבר מצווה גדולה. עשה ברית לבן שלו, זה מצווה. פה ושם הוא אוכל כשר, יש כאלה עושים קידוש בשבת, גם זה משהו. נותן צדקות, מזמין רב, עושה שיעור. אין אדם שלא עשה אף מצווה, אין כזה דבר. אז כיוון שכל אדם עשה כמה מצוות בחיים שלו, מי יותר, מי פחות, כיוון שאלה שמחללי שבת, כתוב מחלל שבת, מות יומת, מות בעולם הזה, יומת לחיי הנצח בעולם הבא, ונחרטה הנפש ההיא מעמאה, אני קוראת את הנשמה שלו לעד ולעולמי עולמים, כמו שהרמב״ם כותב, הרמב״ם, לא אני, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים, לדיראון עולם. אז כיוון שאין להם עולם הבא, למחללי שבת, ולכל הנואפים, אלו שהולכים נשים נשואות, ולהומוסקסואלים שמורדים בחוקי הטבע של בורא עולם, כיוון שאין להם עולם הבא, מה יהיה עם המצוות שהם עשו? הרי הם עושים גם מצוות. משלם להם בעולם הזמני הזה שכר, זה מרצדס, וזה בית יפה, וזה אישה יפה, וזה ילדים, וכל אדם מקבל מני על המעשים הטובים שלו, ואני גומר איתו את החשבון, אני לא מאחר לו כמו שאני מאחר לצדיקים. לאלף דור, לא, אל פניו השלם לו להעבידו, לסגור איתו חשבון בעולם הזה, כי עולם הבא אין לו, אין לו עולם הנצח, זה פסוקים מפורשים בתורה. אז כיוון שזה כתוב בתורה, מה אנשים שואלים, איך זה הצדיקים סובלים והרשעים חוגגים? אדרבה, זה סימן מצוין. אם הצדיק כל החיים שלו חגג ועושה מיליארדים והכל הולך לו זורם לו, אז זה לא סימן טוב. כי הרי הוא גם עושה עבירות, אז מתי הוא מתנקה מהעבירות שלו? אף עונש?
מה הולך פה? אלא ודאי, אתה רואה שזה סובל וזה יש לו בעיה ואשתו לא נכנסת להיריון וזה ככה וזה יש לו משבר וזה פשיטת רגל וזה התלבשו עליו רשות המיסים. חסר צרות? אז תדעו לכם, מי שרואה שעד גיל מסוים הוא לא שומר מצוות ופתאום הוא מתחיל להתעשר והולך לו וקונה איזה קבוצה ונכנס באיזה השקעה גדולה ופתאום באים לו מיליונים, הוא האומלל הכי גדול בעולם. זה ראיה ודאית שבורא עולם התייאש ממנו, ועל המצוות שהוא עשה ב-30-40 שנה האחרונות, הוא נותן לו 20-30 מיליון שקל, כמה שמגיע לו לפי המצוות, כדי למחוק אותו מחיי הנצח. עכשיו שתדעו לכם, מה זה חיי הנצח? אני אסביר לכם שתבינו. כתוב שאם תיקח את התענוג של כל האנשים שחיו בכדור הארץ, מבריאת העולם ועד סופו, אלפי שנה. מה שאתה רק יכול לחשוב, כסף, אוכל, טיולים, תכשיטים, נשים, מוזיקה, בגדים, מה שאתה רק רוצה, סרטים, כל מה שאנשים אוהבים. כל סוגי התענוגות שקיימים בכדור הארץ. מבריאת העולם ועד סופו. כפול 8 מיליארד איש היום, כפול 70-80 שנה של חיים, זה טריליונים של טריליונים של קילוגרמים של עונג. אי אפשר בכלל לדמיין איזה ער ענק של עונג זה. כל זה לא ישווה לשעה אחת של העונג של הנשמה של הצדיק בעולם הבא. כל זה ביחד לא יגיע לעונג הרוחני של הנשמה של שעה אחת. ועכשיו תכפיל את זה באין סוף. וזה מה שהולכים פה להפסיד 80% מהעם. שמחללים שבת ומדברים לשון הרב, מתנכלים לחרדים וגונבים ומרמים ומשקרים כל היום. על זה הם יפסידו את הכל. איך אפשר שלא להיות בצער? איך אפשר שלא לזעוק? ורובם זה לא מרוע. אני אומר לכם, אני הכרתי עשרות אלפי חילונים. הרוב המכריע שלהם, לפחות מעל 90%, הם אנשים עם לב טוב. ברגע שלמת, מסיר ממנו את הגאווה ואת כל הכעס והשטויות, מנהל איתו שיחה, אתה רואה, הבן אדם הזה יש לו לב טוב, יש לו לב זהב, הוא רוצה להיות בן אדם טוב, כל אחד והצרות שלו. יש אנשים רעים, אז יש בכל מקום, אבל רוב האנשים הם בסדר, הם טובים, הם גם לא אוהבים להיות כפויי טובה. הם לא אוהבים. שמעתי עכשיו שזה אחד, חייל היום, הציל איזה תינוק ערבי. איזה תינוק ערבי נחנק באיזה מחסום, שמעתם על זה היום? היום זה היה בחדשות. והחייל רץ, הוא חובש, החייל הזה חובש, לא יודע מה הוא עשה, הציל את החיים של התינוק הערבי הזה, שהוא אני חושב בן שנה, שנתיים. אז שמעתי שכעבור כמה שעות, המשפחה הפלסטינאית הזאת, באו, הביאו לו כל מיני ממתקים, דברי מתיקה, באו במיוחד להודות לו. אז אתה רואה אפילו אנשים שהאידיאולוגיה שלהם זה לשחוט את כולנו, אבל יהודי עשה דבר שהציל לילד שלהם את החיים, אז פתאום יש להם הכרת הטוב, סביר להניח שהמשפחה הזאת, אם היה להם אי פעם תוכניות לשחוט יהודים או לתרום לחמאס, סביר להניח שלכל הפחות הם יחשבו פעמיים. או שאולי גם הם יחזרו בתשובה ולא ירצחו ולא יתמכו ברצח. ואולי בפעם הבאה שאיזה מישהו ידרוס יהודים בתחנה, הם כבר לא ירקדו בבית, בהנחה והם רקדו, כן? למה? כי בן אדם לא נעים לו להיות כפוי טובה. הצילו את חיה, איך אני אהיה כפוי טובה? אז ודאי שהחילונים לא רוצים להיות כפוי טובה לבורא עולם, שנותן להם חמצן וכסף ובריאות וכל מה שיש להם זה הכל ממנו. מה, הם רוצים להציר נגדו מלחמה? לא הגיוני. עובדה, שחלק מהם באים לבר מצווה בשבת, אומנם עם האוטו, כי הם לא מבינים שאסור להדליק אש בשבת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מה הדבר הראשון שהם עושים? באים ישר לפרוכת, ככה עומדים איזה 5 דקות. חילוני בא לכותל, רובם שמים כיפה, באים ככה, מתפללים על הקיר. אז אתה רואה שלמרות כל הסיסמאות, ולמרות כל הארס שהם שופכים נגד הדת חלקם, ברגע האמת, הם לא כאלה. אתה מסיר מהם את הקליפות ואת הכעס ואת הגאווה והבוז, וההשפעה שלה תשקור את הארורה, ואתה רואה בתוך כל הקליפות האלה יש יהלום, שפשוט נפל בבוץ ורק צריך להסיר ממנו את הבוץ והוא חוזר להיות יעלום. זה באמת המהות של היהודי. אז הכל זה מבורות. אבל פה השלטון מעוניין שכולם יישארו בורים ביהדות.
מעוניין, לכן הם עשו את התנ"ך לקריקטורה, והם עושים צחוק, והם מגדפים את הרבנים. למה? כדי להמאיס את הדת על העם, שחס וחלילה לא יחזרו בתשובה, ולא יהיה לנו פתאום רוב דתי פה. ואם יהיה רוב דתי, יביאו עוד מיליון גויים מרוסיה. מה אתה דואג? אף פעם לא ייתנו שיהיה כאן רוב יהודי שומר מצוות. תמיד יבואו לך גויים לכאן, כדי שיהיה להם רוב, כדי שיוכלו להתעמר ולהילחם בדת. אבל יש לי בשורה לא כל כך משמחת בשביל כל אותם אנשים. כתוב בתורה, ובא לציון גואל שיבוא רגע הגאולה, והקדוש ברוך הוא יודיע שהמשיח מגיע ויגאל את העולם. כתוב, למי הוא בא? לשווה פשע ביעקב. למי הוא בא? רק לאלה ששבו מפשעם נגד הקדוש ברוך הוא. בשבילם הוא בא. לא בשבילם חללי שבת ולא בשביל הגנבים הגדולים, לא בשבילם. וכתוב שארית ישראל, אלה שישארו אחרי מלחמת גוג ומגוג, שתמחק שני שליש מהעולם ב-12 דקות, כמו שכתוב בנביא זכריה, לא נשכוח, זה נכתב לפני 2400 שנה, לא היה אקדח אפילו, היה חץ וקשת, חניתות וחרבות היה. מי יכל לכתוב לפני 2400 שנה ששני שליש מהעולם יכחדו בדקות? איך זה ייתכן? עם חרבות אפשר להרוג שני שליש מהעולם בכמה דקות? הגאון מבין, לפני 250 שנה כתב 12 דקות. לא היה אטום בזמנו. לא היה פצצות. לא היה מטוסים. לא היה נשק קונבנציונלי אפילו, שלא לדבר על כימי וביולוגי. לא היה את כל זה. והגאון מבין לאמר, מלחמת גוג ומגוג, 12 דקות. ושם ימחקו מיד 5 מיליארד איש, והשליש שישאר יעבור תקופת צינון. חלק ישרדו, וחלק גם כן ימחקו, תלוי. בתקופת צינוי מה הם יעשו. ומה כתוב שמה? ורבים מישני אפר יקיצו. אנשים שכבר 700 שנה נפטרו, 1,000 שנה, 200 שנה. ופתחתי את קברותיכם, והעליתי את גידים על עצמותיכם. יש פסוקים מפורשים. כתוב שהמתים יקומו ונערו את האבק ותחיית המתים. נכון שזה נשמע דמיונות, נכון שזה, אנחנו לא אנשים דומיינים. אני לא נראה, אני מקווה שאני לא נראה לכם איזה טמבל שאוכל כדורי הזיה, כן? לפחות זה לא, כן? אבל זה פסוקים בספרים שניתנו לנו מבורא עולם בנבואה, זה חלק מהתנ"ך, זה כל העולם מאמין בזה. אפילו הערבים והנוצרים קוראים את הדברים האלה, על הנביא ישעיה ושאר הנביאים. זה לא איזה חידוש מזהיר שעכשיו אני באתי לחדש. פשוט פה בארץ לא למדו בחיים תנ"ך. אבל אם אתה תראה דרשות שלי על אחרית הימים, או של הרב זמיר כהן, או אחרים שדיברו בנושא, אז אתה תראה שאתה חי בחושך. ועוד מעט הפצצה תתפוצץ לך בפנים של האשליה הזאת, ואז יהיה מאוחר מדי. מעוות לא יוכל לתקון. יהיה רגע שכבר פספסת את הרכבת. ואני אומר, don't miss the train. אם הרכבת יצאה או פספסת את הטיסה, הלך הכל. עכשיו עוד אפשר לתקן. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. ושב השם אלוקיך וריחמך. שלב א', תתחיל להקשיב לדרשות. כנסו לאפליקציה שלי, רבי יוסף מזרחי, זה ריבוע כחול עם מגן דוד, בחינם, תוריד, יש לך אלפי דרשות, בעברית ובאנגלית. סדרות על כל התורה, על כל התנ"ך, על כל התהילים, על כל הגמרא, על הפילוסופיה של המוח, של הנשמה, מה שאתה רק רוצה, כל הפרקי אבות, כל המסילת ישרים, כל האורחות, אין דבר שלא דיברתי עליו. הכל מוקלד ומתועד. יש לזה עשרות מיליוני צפיות. הכל בחינם. למה אתה מחכה? מה עדיף? לראות איזה כתב שוטה שצורח על איזה חתכת סמרטוט שמישהו בעט לתוך הרשת? זה יביא אותך לחיי הנצח? ודאי שלא. אם תתחיל להקשיב לדרשות האלה, יש סיכוי גדול מאוד שבעוד שנה אתה תהיה צדיק, שומר מצוות, מאושר, שמח, בעל ביטחון, בעל קשר חזק עם בורא עולם, הנשמה שלך תפרפר משמחה. איך אומרים הבעלי תשובה? אני באורות. אורות רוחניים. תדעו לכם, רבותיי, הסוד שאנחנו, אתם יודעים שאדם נפטר, אומרים עליו קדיש. שאלתם את עצמכם למה אומרים קדיש? מה שייך קדיש לנשמות? מה זה שייך? תעשה תפילה, כמו שעושים השכבה, מרחם על כל בריאותיו, הוא יחוז ויחמול וירחם, על נפש, רוח ונשמה של הנפטר, פלוני בן פלוני,
רוח אדוני תניחנו בגן עדן, הוא ושאר בני ישראל השוכבים עמו, בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. או תף נון צדיק בית ה', רואים שם על הלוח? מה זה? תהה נשמתו צרורה בצרור החיים. שהנשמה שלו תיכנס בצרור החיים. מה זה צרור החיים? חיי נצח. להטיב לך ולבניך עד עולם. יש פסוק בתורה, למען ענותך, לנסותך. אני מענה אותך, אני קשוח איתך, אני לא נותן לך את כל מה שאתה רוצה לטובתך. למען ענותך, מה זה ענותך? עינוי. לנסותך, אני מנסה אותך, לראות את אשר בלבבך. את תשמור מצוותיי אם לא. ומה ההמשך של הפסוק? להטיבך באחריתך. כל הניסיון הזה כדי שאני אוכל להטיב לך בסוף שלך. ברגע שתיפטר מן העולם, אז יתחיל הטוב הנצחי. תעמוד בניסיון. יש כאלה שיזכו ויש כאלה שיפסידו הכל. אז למה אומרים קדיש? העולם מחולק לארבע מחלקות. יש את הבורא, יש את העולם, יש את האדם, ויש את תכלית הבריאה, תכלית החיים. עכשיו, כשמתחילים את הקדיש, הפסקה הראשונה, התגדל והתקדש שמי רבם, מדברים על הבורא. כולם עונים אמן כדי לחלק בין המחלקה הראשונה למחלקה השנייה. בעלמא דיברה כירותה, בעולם שברא כרצונו, ואז כולם עונים אמן. אחר כך מדברים על האדם, שזה המחלקה השלישית. היה לנו הקדוש ברוך הוא, יש את העולם, עכשיו זה האדם. בחיי חון וביומי חון ובחיי דכל בית ישראל, וכולם עונים אמן. ואז תכלית הבריאה, תכלית החיים של היהודי. מהי התכלית של היהודי? להיות כדורגלן. לא, לא, לא. להיות דוגמנית. להיות שחקנית. עזוב אותך מהשטויות האלה, נוצא מהשטויות האלה. זה התכלית שלך, שזה נבראת. מה התכלית? כולם צועקים ביחד. אמן, יש, מרבה. השם של הקדוש ברוך הוא מברך לעלם, לעולם הכוונה, ולעולמי, עולמיה, תברך, והשתבח, והתפאר, והתרומם, והתנסה, והתהדר, והתעלה. והתהלל שמו של הקדוש ברוך הוא. תפקיד שלי, אני העם הנבחר. קדושים תהיו כי קדוש אני. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. כי את כל התואבות האלה עשו הגויים ועקוץ בם. ירדו לי מהעיניים. אל תהיה כמותם. אל תתלבש כמותם. אל תקרא לילדים שלך בשמות שלהם. אל תחכה אותם. אל תתחתן איתם, אתה פושע, אתה מורד נגדי. אני בחרתי אותך, אתה ה-VIP של העולם, אתה האור של העולם, ישראל אור לעמים. אתה רוצה להיות כמותם? נסיך רוצה להיות כמו הגנן בארמון, או כמו המשרת של אבא שלו, כמו הנהג, אתה נסיך, אתה רוצה להיות כמותם? בכם בחרתי מכל העמים, הם בעצמם מודים. כל נוצרי אומר לכם, אתם ה-chosen people. הם לא מכחישים. באמנת החמאס כתוב היהודים הם המובחרים שבאומות. רק הם מרדו בבורא עולם והרגו את הנביאים שלהם ואנחנו נעניש אותם ונלמד אותם לקח. למה יש כאן חמאס? כי היו יהודים פושעים שמרדו בבורא עולם. זה לא בגלל תלמידי הישיבות, זה בטוח. ואומר לך, הקדוש ברוך הוא, קדושים תהיו